וביניהם של מאיר בנאי, עליו השלום, כפרה עליו. שלושה אקורדים פשוטים, אני רוצה להראות לכם את כאלה וכאלה פה. אנחנו נגן בצורה אחרת, את הג'י אנחנו נעשה את שלושת האקורדים כשאצבע שלישית במיתר השני בסריג השלישי, ואצבע רביעית במיתר הראשון בסריג השלישי, כל הזמן. קוראים זה פדל, צילים משותפים לאקורדים, אז מיתר שני וראשון בסריג השלישי. ואז אקורד ג'י יראה ככה, משלים את מה שחסר בשביל צורה של ג'י, מיתר שישי סריג שלישי, מיתר חמישי סריג שני. זה יהיה ג'י. עובר לסי, אלה נשארות, רק אלה יורדות קומה, זה יהיה סי. עובר לדי, אלה נשארות, רק מוריד את אצבע ראשונה קומה אחת. ואז יהיה ג'י, שתיים, סי, ארבע, די, שתיים, שלוש, ארבע. ג'י, שתיים, סי, ארבע, די, שתיים, שלוש, ארבע.